שלום לכולם, מה קורה? דוקטור בתיה גילמן, אני מוחזקת בניגוד לרצוני במתחם ביוטקס. היי, כאן יאלי, ואני נמצאת במשרדים של טיניק. הגעתם למצעד השבועי של סוף העונה! בורגה! לא, טעיתם בקטע. יש! שלא תיתו, אני עצובה שזה נגמר, כן? אבל בקרוב עונה חדשה, אז אין מה להיות עצובים עכשיו. יאללה, בואו נרים. במקום השלישי. שנינו כאן ביחד על ההר. המים כבר ירדו ויש ים נשת אפשר לדור. סוף העולם עבר, הנה עדיין ימים של שקט. קולטים שהם הולכים להיות באירוויזיון? נו, העתיקו ממני את הקונפטי. נזרום על זה. במקום השני. אם את עדיין רוצה להיות עם דודו. הפסקתי לרגע. מה? משפחה משפחה יש לי. לא למשפחה, אבל הבן. מה איתו? חמוד סך הכל. זהו? מה חמוד? חמוד מאוד. כאילו, להיות איפה שבא לך. זאת אומרת, עם מי שבא לך. משלה? בול מה שרציתי לשמוע. כן, ברור. עכשיו רק נשאר לי לקוות שמי שאני רוצה להיות איתה, רוצה להיות איתי. בלולו, יש את הפרק הזה ביותר מרגש. כל העונה חיכיתי שאדם יבין כבר שדני רוצה אותו, ועומר ישחרר כבר מבטל, וכיף שהתקדמנו מזה לזה. את הכי טובה בעולם. במקום הראשון, טופים. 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 לא מאמינה. שוקי, קטנה שלי. אבא. טוב, בואו לפה, נו. יו, סוף סוף. לא, המשפחה הזאת מושלמת. תגיד, יש מצב אני מצטרף למשפחה שלך? אפשר גם להצטרף. לא יודעת, רגע לך ממש באורמס. כל מיני שמצטרפים חדשים. לא יודעת, אני אעלה את זה לוועדה. אפשר שקט, מצלמים פה. אבל ביקשו ממני לתת את הסיכום השבועי של פוראבר, אז... שנייה, פעם אחת. חברים! נגמרה העונה הראשונה, היה מטורף, ואני מקווה מאוד שאהבתם, כי בקרוב עולה העונה השנייה... תגידי משהו. אין לי מה להגיד!